המרכז הראשון בקוד פתוח של פרויקט של אקסלן, המרכז פועל כחודשיים, אני מתן, אני מנהל פה את המקום. המטרה של המקום הזה היא להנגיש טכנולוגיה לציבור, לתת לאנשים בישראל את היכולת לבוא ולבנות דברים. קצת על הרקע, ספי שיזם את הפרויקט יספר, אני אספר מה אנחנו עושים פה. טוב, אז בקצרה, מה שאתם רואים כאן זה פלטפורמה שמאפשרת לאנשים לבוא ולקחת חלק אקטיבי בפיתוח טכנולוגי. יש פה מכונות, מדפסות תלת-ממדיות, מכונות לייצור מעגלים מדפסיים, בתקווה עוד כל מיני מכונות של פרויקטים שאנחנו עובדים עליהם. המכונות האלה היו נחלתם של חברות ותאגידים והיו מאוד יקרות. בעזרת קוד פתוח ובעזרת קהילה שלמה שנמצאת ברחבי העולם, לקחנו את הפרויקטים האלה, לקחנו פרויקטים בקוד פתוח, שיפרנו אותם, עבדנו עליהם, וגילינו שיש לנו יכולות ייצור דיגיטליות שאין אותם. למה שהביאו רק אצלנו בבית? אמרנו, זה צריך להיות נגיש לאנשים, זה צריך להיות נגיש לתלמידים, זה צריך להיות נגיש לסטודנטים, זה צריך להיות נגיש לאנשים שרוצים לעשות פרוטוטייפינג, זה צריך להיות נגיש, אנחנו רוצים להרים פלטפורמה שתאפשר לציבור נגישות לטכנולוגיה. עכשיו, מתחילה הבעיה. מרכז כזה יכול לתת שירות ל-100 איש נניח. בשביל באמת לעשות אימפקט משמעותי על חברה, אתה צריך שכל תלמיד בית ספר, כל סטודנט, כל בן אדם יהיה לו גישה לטכנולוגיה, ולכן המרכזים האלה יהיו ברי שכפול. כל מרכז כזה, כמו שמדפסת כזאת, היא יודעת לייצר מדפסת אחרת, כי מה שאתם רואים כאן זה מדפסת ראשונה שהשריצה בערך 17 צאצאים, כי חלקים למדפסת אחרת היא מדפיסה. אותו דבר אנחנו רוצים לעשות עם המרכזים האלה. כל מרכז כזה ייצר מרכז אחר. לא רק פיזית, אלא גם רעיונית. התיעוד, התמיכה, הידע, כל הדברים האלה צריכים לעבור מבן אדם לבן אדם. זה אתגר קהילתי, זה אתגר חברתי. אנחנו חושבים שבקהילה זה צריך להיות פלטפורמה קהילתית שמאפשרת יצירה. אפשר לעשות איתה הרבה מאוד דברים טובים. אז אני אסביר מה קורה פה. בעצם עכשיו התחלנו פה לפני חודשיים, אנחנו מבססים את היכולות הראשונות של המרכז הראשון שאותו אנחנו נרצה לשנות.